Shulamith Lebanoth for Brooklyn. Shalhot Verhot Hamut. Lemargel Yom HaHuledet HaShivim Ushtayim. Lemdinat Yisrael. Yom HaHuledet HaShivim Ushtayim Sameach Beisrael. Hashem Yidbarach Ana Mevarech et Eretz Yisrael Bashalom. Yibaneh Beit HaMikdash. Israel should be healthy. אני מאחלת למדינת ישראל שלום וביטחון. מדינת ישראל גבוהה וחזקה. שלום. בקשה שלי שיהיה הרבה ברכה והשמחה. Mashiach Yavo, we should all be in Israel. Amen. So it's real happy birthday. Hashem. Hashem, Elokeinu, Melech HaOlam. Shekol, HaTzmichim, Shelcha Lo Meitim. אני שיני אליפת כל עד זה לקח את הבית המקדש לבנת. שלום. Ryu, I wish Eretz Yisrael will stay healthy. אני מאחל שלום ואהבה בישראל. Israel is my baby. Israel is always in my heart. I love Israel so much. I wish that Mashiach will come. אני רוצה Mashiach לבוא. Shalom. אני בקשה שבית המקדש בונה. ברכה לישראל, stay safe. Thank you.
first Jewish people to live in peace. Shalom uvracha. Shalom Beisrael. Halavai shekulam yihayu beriim be'aretz Yisrael. Ani rotza she'Hashem yivarech et eretz Yisrael b'shalom. I wish the world can have health and peace. Shalom v'bri'ut. תלמידות בית הספר שולמית לבנות ברוקלין מאחלות יום הולדת שמח למדינת ישראל. שירים שנה במכונית אני נוסע ומביט על מאיה ומניה נפשי עוד הומיה מים צדה של הזריחות ירושלים בסליחות מחוף כנרת ואכזיב מהמסיבות של תל אביב אבי חלם והתפלל לחיות בארץ ישראל היום ילדי אותי שואל מה הסיפור של ישראל? כאן זה בית, כאן זה לב ואותך אני לא עוזב אבותינו שורשים ואנחנו הפרחים המנגינות שבט אחים ואחים לרגל יום ההולדת 72 למדינת ישראל אדם ונוף מולדתו חורת קווים בחף ידו בין התפילות לנדרים ריחות פרדס של הדרים ובעיניה של אמי תמיד אמצא את מקומי על הגיטר מתנגן ניגון עתיק שמחבר כאן זה בית, כאן זה לב ואותך אני לא עוזב אבותינו שורשים ואנחנו הפרחים המנגינות שבט אחים טלאים של הסיפור כמו שתי מילים להתחבר בחוץ האב של משורר